עשרה שנה זה מעט. מעט לי אימא ליהנות מחיים עם הבן, עם הבן כמו קירילה. ותמיד תישאר אצלי בלב, לנצח יאהוב אותו. ולא אשכח כמובן. קירי, תודה לך, תודה שהיית אצלי בחיים. תודה לך על כל מה שאתה עשית. שבתנו קבל ושמת שקתנו יודע תלומות ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד.